יאללה. עכשיו את המסך, שנייה, בואו נעשה את הבדיקה שאני שומע אתכם או לא. תגידו לי, איך עושה כלב? אנשי הזום. וואף וואף. וואף וואף. וואף וואף, אוקיי. יאללה. בואו נתחיל ברשותכם, כמובן כן. מקווה שאתם מרגישים טוב ושהכל בסדר, שהחופש הכפוי עבר עליכם בנעימים. מזכיר שמחר יש לנו הקלמה, יהיה חזק רצח בזום. כן? 12:15? אנחנו... די, יום שישי הוא קצר. לא, אבל זה... אתה אחרי לסבתא. לאכול סבסי... שוב, על הכל הודענו מסודר, גם דרך המודל, גם בקבוצת הווטסאפ, נא להסתכל. מה מקרה היום? שואלים מישהו? אם מישהו קיבל ולא רוצה, תחזיר לקופסה. טוב, אם מישהו בכיתה רוצה לשנות את התאורה, בסדר, לראות שנראה לי רואים טוב, זה בהיר. אני מזכיר בקצרה, בסדר, אין לנו זמן לחזור על הכל, כי זה הרבה. יש דברים נוספים לעשות היום על המושג של אחסון. מה שאני רוצה לעשות היום זה בגדול שלושה דברים. לתת דוגמה לשימוש בלחסון, לאחר מכן לעשות דוגמה במרכאות מעניינת, כי זה בעיה במרכאות מילולית, אתם תראו למה אני מתכוון, מי שאולי יציץ בהרצאה ששנה שעברה עזרה את זה גם, ולאחר מכן נדבר על מקרה שעברנו שדבר עליו, מה קורה כשיש ערך עצמי עם ריבוי גיאומטרי שיותר מאחד. אז תזכורת, מטריצה A, כמובן הכל ריבועי, נקראת לחסינה או ניתן לחסון, אם קיימת מטריצה D הלחסונית ומטריצה P הפיכה, כך ש-A שווה PD P מינוס 1, לא 11 אלא 1, המטריצה אמרנו היא לחסינה, מבחינת המשפט המתמטי, מה מאפשר לעשות את זה? היא לחסינה אם ורק אם הריבוי האלגברי של כל ערך עצמי, הריבוי לחיים טובים, שווה לריבוי הגיאומטרי שלו. שוב, אני אזכר כרגע לבדוק מה המושגים האלו אומרים, אם הווייבי יש שצריך להזכיר את זה תוך כדי הדוגמאות שנעשה, אז אנחנו נזכיר. מה שחשוב לי פה יותר זה הפן הטכני של האירוע, איך בפועל, בהינתן מטריצת לחסינה, אני מוצא את המטריצות P ו-D, אז אם A אכן לחסינה, את המטריצות D ו-P, שעוד עדיין תזכור, את כל כבר נאמר, גם לדעתי מודגם, אז רק נכון שבועות, ואולי אנחנו בדיוק, מוצאים באופן הבא, מטריצה D, שמים באלכסון את הערכים העצמיים של... A שלנו, המטריצה B, שמים בעמודות, בהתאם לאיך ששמנו את הערכים העצמיים ב-D, וקטורים עצמיים, כמובן של A, אז אולי נשום מפורשות את הבהתאם הזה, אם בעמודה הראשונה של D, שמנו את הערך העצמי, נערף למדה, אחד, אז ב... עמודה הראשונה של P נשים וקטור עצמי של למדה 1 ולא של ערך עצמי אחר. אם הערכים העצמיים כולם שונים זה מזה, שונים זה מזה, כלומר הריבוי האלגברי והריבוי הגיאומטרי של כל ערך עצמי הם 1, פלקסים מראש התיבות, נכון? אז אפשר לבחור את זה מתוך שרוצים. כאשר יש ערך עצמי, מה עושים כאשר יש ערך עצמי עם ריבוי גיאומטרי גדול מאחד, כאילו יש לו כמה וקטורים צריך לבחור, אז נראה בהמשך. היום, כמובן, אבל עוד לא דיברנו על זה מפורשות.
אז זה המטריצה D, זה המטריצה P. אחרי שמצאנו את P, משתמשים באחת מהדרכים שלמדנו, או לדרג עם I, או לעשות join, כל כך משהו אוהב, כדי למצוא את P מינוס אחת. אני רוצה, כמו שאמרתי, להתחיל מדוגמה, אבל לפני כן כבר להעיר על איך הלכסון יכול לשמש. אנחנו נגיד דוגמה יותר מילולית, בסדר? אז לא זוכר אם אמרנו את זה מפורשות בפעם הקודמת, אם כי אני יודע למה לא זוכר דברים, כי אני יכול לבדוק אם הם קרו. מה שאני כותב דברים, הכל כבר מסודר. אין זמן, אני מת על זה שום לכם. פעם זה היה ממש מזננה, היית מלמד משהו? ואז סטודנטים כאילו מצח נחושה, לא למדנו את זה, שלא תוכיח, לא תוכיח שכן, עכשיו הכל כתוב, אתה יודע, אלעד, מה זה אפסילון? מה? שלחתי בווטסאפ, אבל אני אעלה, אני צריך לזכור פשוט, אני רואה, מפה אני רץ לעוד שיעור, ואז עוד שיעור, אז כאילו אני כבר לא שוכח, אני בוא נראה מה עשינו, לא רשמתי, מי שבזום לא יודע אנחנו מדברים, כן, אני מסתכל על המחשב, קיצר פעם הסטודנטים היו רואים, מה זה אפסילון? לא למדנו, לא תרגלנו, לא ראינו. היום כנס להרצאה 5, דקה 40, יתחת עם פנים, הכל רשמתי. באמת על זה, אנשים אומרים, לא, מה, לא רוצה שיקליטו אותי, לא רוצה שיעור אותי, כמו דברים כאלה, אתה בפוק. ובשבילנו ההקלטות האלה, זה כבר עכשיו לא שלכם, בשבילנו. קודם הכל עכשיו. קיצר, שימוש של יחסון, אני רוצה לדבר על זה, מעניין, העלאת מטריצה בחזקה גבוהה. כדי לחשב מטריצה, סתם מטריצה במרכאות, כדי לחשב חזקה גבוהה, מה זה גבוהה? כל יחסי כמובן, כן, 1,005, כל יחסי, של במרכאות סתם מטריצה, למשל, אין מספר גדול אתם אוהבים. אני יודע שיפה את הריאליות שלך. כזה ברמן עבודה, רוצה מזכורת גבוהה. כמה? 5. רבע. רבע. טוב, למשל A בחזקת 1000, לכאורה צריך לבצע הרבה מאוד פעולות. לא באמת לכאורה, כן? צריך לבצע הרבה פעולות. אפשר לדבר על שאלה מעניינת, לא יודע אם אתם עושים כרגע משהו כזה, אתה רק בחיתולי התואר, אבל בהמשך מן הסתם יהיה דברים כאלה, לדבר על זמני הריצה, על כמה זמן לוקח עד שמשהו קורה. יכול להיות, במטריצה יש מטריצה בגודל n, יש n בריבוע דברים. כדי לחשב איבר אחד בכפל מטריצה, אנחנו צריכים לעשות שורה כפול עמוד, שזה 1 כפול 1 ועוד 2 כפול 2 ועוד 3 כפול 3 לבריאות ועוד 4 כפול 4. זה בערך שני, כאילו אם יש לי n איברים בשורה ו-n איברים בעמודה, זה בערך שני n פעולות, כי יש לי n מכפלות ואז החיבורים. יש לי במטריצה n בריבוע איברים, וחשב מטריצה בסך הכל n כפול n בריבוע, סדר גודל של n בשלישית, כן? וזה הלאה, זה כפל אחד כאילו. לכאורה לחשב מטריצה בחזקת 1000, נעשה a כפול a כפול a כפול a, 1000 עוד, ולא חסוכים, 999 פעמים. זה הרבה פעולות. מה שאני בא להגיד ספציפית, לא על העובדה שכפל מטריצות זה כאילו, אם גודל אין, אז כאילו אין בשלישית, אפשר לנסות לפתח כלים מהירים יותר, אני רוצה להעיר משהו על האלף. האלף נראה גדול, אבל בפועל הוא לא באמת כזה גדול. תחשבו על זה שנייה, אני אומר את זה בעל פה ביקר, אז בואו תחשוב לי. אני אחרי שחשבתי את a כפול a, יש לי את a בריבוע. עכשיו, אני יכול כבר לעשות a בריבוע כפול a בריבוע, ולהגיע ל-a ברביעית. ועם a ברביעית, לעשות a ברביעית עם a ברביעית, לקבל כבר a בשמינית. כלומר, כדי להגיע ל-a בשמינית, לא באמת צריך 8 פעולות, מספיק לי 3. עכשיו, a בשמינית עם a בשמינית, תן לי a ב-16. בפועל, האלף פה לא מדורש 1,000 פעולות, יותר זה סדר גודל של לוג של 1,000 על בסיס 2, כלומר, חזקה המתאימה של 2 תוביל אותנו לשם, אבל זה הערה בעל פה כי פחות חשובה לי. המילה הרבה, כבר הוא נסכים שהיא במקום. להעלות את זה בחזקה זה הרבה. עכשיו,
אם המטריצה האלכסונית, לעומת זאת, אם המטריצה, שימו לב, עוד הלכסינה, האלכסונית, האלכסונית, זה החרטה. לא, באמת. אם אנחנו לוקחים מטריצה, אני אשום מפורשות, אפשר להידרש לעומק למה זה נכון, אבל זה מספיק, פשוט מעלים את דברי האלכסון בחזקה המתאימה, למשל, נניח שלי מטריצה האלכסונית, אז אשום עכשיו סוגרם של מטריצה, ושתיים ושתיים, בואו נסתפק, לא צריך חמש וחמש של הדוגמה הזאת, סורי שאתם אוהבים? מה אתה רוצה שיהיה? אם אפשר לפרגן, אז למה לא? בחזקת אלף, זה בפועל, האחד בחזקת אלף, המינוס אחד בחזקת אלף. ספציפית באחד מינוס אחד גם אפשר להתקדם מפה הלאה, אם זה היה שתיים בחזקת אלף, הייתי מסתפק בלרשום שתיים בחזקת אלף, זה לא יותר, אבל ברגע שהמטריצה היא אלכסונית, מאוד קל להעלות אותה בחזקה. אם מטריצה היא לחסינה, ושיהיה כולם בסדר שם, אנחנו יכולים לרשום PDP מינוס 1, כשמעלים אותה בחזקה, בדיוק, חזקה אין כלשהי, מקבלים את הדבר הבא. זה לא כזה פשוט, אבל כבר נראה את השורה התחתונה. A בחזקת N שווה PDP מינוס 1 בחזקת N. עכשיו, כפל מטריצות, אנחנו יודעים שאל לנו להחליף את הסדר. מעלה בחזקה, אני רושם את המטריצה שרשומה, שזה PDP מינוס 1, N פעמים, יעני PDP מינוס 1, ועוד פעם PDP מינוס 1, ועוד פעם PDP מינוס 1, ועל זו הדרך, N פעמים. אז רואים שם בתווך, כל פעם ש-P פוגשת את P מינוס 1, למה הן הופכות? למטריצת היחידה. בתווך יש לנו PD כפול I, כפול D כפול I, כפול D כפול I, ועל זו הדרך, עד שמגיעים לפי מינוס 1. כן, הפי שבהתחלה והפי מינוס 1 שבסוף, אין מי שיבטל אותם, משתרים. כשמכפילים ב-I, מה קורה? איזה כיף שלא קורה כלום. יש פה הרבה פעמים D. ואכן, יש פה בסך הכל D בחזקת N. וכמו שאמרנו, D בחזקת N זה יחסית חרטה. לכן, מה המסקנה הפרקטית? כן, כאשר החזקה יחסית גבוהה, בהחלט יכול להיות שלחשב אותה במרכאות, שנייה, נסבר, אומר, זה במרכאות שאלות, ישירות, יהיה ארוך יותר מללחסן, זה תאריך שלוקח זמן, כן? כלומר, למצוא ערכים עצמיים, וקטורים עצמיים, וכולי, ולחשב את PDN P מינוס 1. הכל כמובן תלוי מספר ותלוי מטריצה. לא כל השעות שוות, לא כל המקומות שווים, אבל אתה יודע, מיליון כנראה בתור חזקה, כנראה שעדיף לעשות את זה. כמובן הכל תלוי בהקשר, ובוודאי ובוודאי שאם רוצים לדבר על N כללי, ושוב, אנחנו נעשה דוגמה לא הקרובה, דוגמה נוספת, כשאמרתי לך את זה יותר מילולית, שבה אני אדבר על N כללי, אז זה הדרך לעשות את זה. זה כאילו זה, אמרתי לכם, זרקתי דברים, שמו מה אמרתי שהאלגוריתם החיפוש של גוגל, איך הוא עובד? דיברנו על זה? הזכרתי את זה במילה? לא, אולי, יכול להיות, לא יודע. יש דברים מאוד חשובים, לחסון והחברים הפחות כיפים שלו, שאנחנו לא עונים בקורס הזה, הם מאוד מאוד שימושיים. ספציפית פה, לסבר את האוזן ולהרגיע את הלב, אנחנו מסתכלים על הדוגמה הזאת, כן, יכול להיות שבהחלט העלאה בחזקה תהיה יעילה יותר מבחינת אם נשתעשה אותה באמצעות לחסון, ושוב, מה שאנחנו פה זה בעיקרות תיאור כללי, צריך לראות דוגמאות כדי להבין, אנחנו נראה כאלה שתיים, כמו שאמרתי. יכול להיות שלא, A בחזקת 3 כנראה יותר קצר לעשות A כפול A כפול A, ולא ללחסן ולהכפיל וכן הלאה. הכל תלוי בהקשר. ושוב, אם רוצים N כללי, אז אין מנוס בדרך כלל מלעשות את זה. אם זאת לא המטריצה, אבל מה חזקה עבור N כללי, אפשר לנסות לעשות, אבל אם היא לא אלכסונית, זה מאוד קשה. אני עושה שתי דוגמאות. דוגמה אחת, מצאת 3 ל-3, מההתחלה עד הסוף, נלחסן אותה. נחשב את פי, נחשב אפילו אם בא לכם פי מינוס אחד, אולי זה כבר נעזר בוולפאם או משהו, ואז נחשב אותה בחזקה גבוהה, ואז דוגמה שנייה אמרתי משהו קצת יותר מילולי, ותכף שאלות על מה שאמרנו עד עכשיו, קודם כל מהכיתה,
כן. נכון. נכון מלך סום באנגלית? רמה גבוהה. אבל כן, דיזה אחרון. איך אומרים ללחסן? איך אומרים ניתנת ללחסון? הם לא הבינו בשפות האירופיות שאפשר לומר דבר בשתי מילים. רק מילה אחת. עוד שאלות מהכיתה? מישהו מהזום רוצה לשאול שאלה? מישהו מהזום רוצה לספר לו, רוצה לספר לנו איך עבר עליו השיעור עד עכשיו? כבר שם בחיים. כן, זה... היה חזק. היה. והיה פוגליבו. טוב. בואו טיפה נקצר תהליכים, בסדר? נחשב את A בחזקת 1000. נחשב כך, בסדר? את A בחזקת 1000, כאשר... אני רוצה טיפה לקצר תהליכים. תראו, אני תיאורטית יכול לפתוח את הליקס של לפני שנה ולהתיק משם, אבל בואו נפתיק את המספרים שלנו. מספר אתם אוהבים? יפה, אחד. שתיים, מינוס שתיים, אפס אפס, חמש, אפס אפס, יאללה, שלוש. רוצה שבע? הנה גם שבע. זו המטריצה. בסדר? אנחנו רוצים ללחסן אותה. לשם כך, לא, יש מעל הלחסון לדברים שהם לא יחס. היא כן נחשבת משולשית. כן. לא, הכל בסדר. שהכל יהיה אפס זה הכי טוב שיש, נכון? כל המתחת לאפסים. לא, זה המטריצה. זה המטריצה. עכשיו, מה אנחנו רואים פה? מכיוון שמשולשית עליונה, אני יודעים שהערכים העצמיים זה עברי האלכסון. מכיוון שהמטריצה משולשית עליונה, הערכים העצמיים הם עברי האלכסון. כלומר, למדה שווה 1, 0, 3. שוב, אנחנו יודעים לפתור מטריצה מ-0, שאין בכלל אפסים, ליצור ערכים עצמיים. עשינו דוגמאות כאלה, פשוט זמננו קצוב לדברים אחרים כבר היום. מכיוון שיש לנו ערכים עצמיים, כולם שונים זה מזה, לא אחד שחוזר פעמיים, אז היא באמת לחסינה, בסדר? מכיוון שהערכים העצמיים כולם שונים זה מזה, הסברנו פעם קודמת שזה אומר שהיא אכן לחסינה, אז בדיעבד הצדקנו את מה שאנחנו מתעתדים לעשות, שאינה לחסן, כן, זה אשכרה אפשרי. עכשיו בואו נמצא וקטור עצמי לכל אחד מהם, נמצא וקטורים עצמיים, כרגלנו, אתם יודעים, אני אביא לרשום A, V שווה למדה V, אמרתי שאפשר, שמעת אותנו לקטור את המערכת, כל אחד שצריך איך שבא לו, במקרה שלנו, איך נקרא לווקטור X או Z? כך עשינו, נכון? יהיה לנו כך? רגע שנייה, צריך עמודה אחת עכשיו. פה צריך לבחור אחד ספציפי, שם המטריצה. לא משנה מי בוחרים. אם את רוצה, אם את, שוב, את צריכה את הווקטורים בשביל הלחסון, את בוחרת מישהו ספציפי כדי לשים אותו בעמודה. אם השאלה היא תמציא וקטורים עצמיים, תשמעי משהו כללי. כמו שגם עשינו פה. מה זה? כן, אני רוצה גם לדבר על זה היום, היא זווית מעט שונה. אז? לא, אז אמרנו, אנחנו נסביר יותר לעומק מה עושים במקרה הזה. מה עושים שיש ריבוי גיאומטרי יותר מאחד, אנחנו נסביר, בסדר? כן, עוד אין לנו מונחים טובים יותר לדבר על זה, אמרנו זה משתנים חופשיים בהחלט, נכון? אבל אנחנו נדבר על זה קצת יותר. ואנחנו דיברנו על איך משפיע הדירוג על ה... אבל שוב, את צריכה לדרג אותה עם הערכים עצמיים בפנים, את המטריצה של הלמדה I פחות A. כי זה המטריצה של... זה המטריצה של הפתרון של המערכים עצמיים. איך אני מוצא לכם עצמיים? אני לא פותר דטרנס של A שווה 0, דטרנס של למדה I פחות A. ולדרג שם, אז לדרג עם הפרמטר. זה לא נעים. זה לא אפשרי בכלל, אבל זה, כמו שאמרנו אז, זה לא רק עוזר. מה זה? רק אם הריבוי הגיאומטרי שווה לאלגברי. כי שוב, כולם שונים זה מזה. כמו שראינו בהרצאה הקודמת, אם שונים זה מזה, אני יודע שהיא לחסינה. כולם זה כאילו אחד הריבועים.
פעולות שונה לא משונות את מה? דטרמיננטה. וכשם מערכים עצמיים, דטרמיננטה של מי אנחנו מחשבים? לא של המטריצה A. של המטריצה למדה I פחות A, נכון? אם אתם רוצים לדרג את למדה I פחות A, בשמחה. זה מנו, זה דירוג עם פרמטר, זה פחות כיף. זה לא משהו שיעזור כנראה יותר מדי. ביחד לחסין, המשפט שאמרנו פעם קודם. הוקטורים פה, מה זה? שוב, כמה משתנים חופשיים יש במערכת הזאת? זה מערכת הומוגנית, נכון? אנחנו מעבירים אגפים, אז כמה משתנים חופשיים יש? שבע Z, מה זה? כן, כן, שוב, הדיון הוא תמיד אמרנו בנפרד לכל ערך עצמי. ושלוש Z שווה למדה Z. טוב, אז מה קורה עבור למדה הראשון שזה שווה אחד? אנחנו מקבלים את המערכת הבאה ושבע Z שווה Y ושלוש Z שווה Z. טוב, מהמשוואה נשנה טיפה, תסדר את זה תוספח למקום אחר כך. מהמשוואה השלישית Z שווה 0 ומאכן מהמשוואה השנייה y צריך להיות 0 גם, y שווה 0, x מה שבא לנו, נכון? x חופשי, ולכן הבא מהצורה x 0 0. שוב, בוחרים אחד שבא לכם, כל עוד הוא וקטור עצמי, כלומר שונה מ-0, נבחר למשל x שווה 1, על שום שום פשוט דבר וקטור, כן, לא רק את x, את הוקטור עצמו, 1 0 0. כמובן זה יהיה בעמודה של t. מה קורה עבור למדה שווה 0? בואו נעתיק נדביק. אז עבור למדה שווה 0 תעולים את המערכת הבאה, כן, שהוא די דומה, אז פה יוצא 0, פה יוצא, לא, יוצא משהו שאנחנו רגילים אליו, פה יוצא 0, z חייב להיות 0, ולכן x שווה מינוס 2y או משהו כזה. אז מהמשוואה השלישית והשנייה, z שווה 0, נציב זאת בראשונה, וקרנבל, ונתקבל ש-x שווה מינוס 2y. לכן הוקטורים העצמיים הם מהצורה מינוס 2y פסיק y פסיק 0. ואפשר לבחור, או נבחר למשל, נעשה אותו ניסוח כמו קודם. סבבה, כי אמרנו, תמיד גם יצא חופשי אחד זה כנראה קלאסי. מה? לא, באותה מידה יכולתי לבודד את x, נכון? כמו שהדגשנו, מה שקורה זה כמה יש חופשיים, לא מי הם. דווקא פה, בהגדרות היבשות שלנו, מתוך שם מטריצה וזה, נסתכל על מי חופשי מי לא, כנראה ש-y היה חופשי, כן, ל-x יש מוביל ו-y אין לו, אבל יותר נוח לבודד את x עם y ולא להפך, כי אני יכול להביא משברים. זה העיקר שבודדנו, שוב, כמו שאמרנו גם, מה שחשוב זה מספר החופשיים, לא מי הם בדיוק. מה קורה עבור למדה שווה 3? פה נראה לי יש ישועה ל-z, נכון? salvation. רגע, אם אני אעתיק בדיק זה יפה. אז זה 3x, 3y, וזה 3z. מה? שוב, האחרונה לא אומרת כלום, נכון? האחרונה אוכל כל z. אז מהמשוואה השנייה, לא נעים, לא נורא, אבל כל עוד זה לא, כל עוד זה בלי שורשים, אנחנו לא מתלוננים. y שווה 7 חלקי 3z, נכון? נשים, זה תודה על האישור. פשוט בראשונה, ונקבל, פה מישהו אחד מקשיב לי, x ועוד 2 כפול 7 חלקי 3z מינוס 2z שווה 3x, כלומר 2x שווה 2 זה 6, נכון? זה 8 חלקי 3?
8 חלקי 3 Z, ולכן, אם לא שגיתי, תבדיקו שאכן לא שגיתי, X שווה 4 שלושה Z'ים, לכן הווה הם מהצורה 4 חלקי 3 Z, 8 חלקי 3 Z, נכון? ו-Z. ונבחר למשל, זהו, פה נגיד נוח לבחור Z שווה 3, כי אנחנו לא אוהבים שברים. יש לנו איזושהי דעה קדומה, כן? מה זה? אז מצאנו וקטור עצמיים, מצאנו ערכים עצמיים, ואפשר לסכם את השלב הזה. D שלנו, זו מטריצה עם הערכים באלכסון, שוב, אפשר לבחור את הערכים איך שבא לכם למקם אותם. בואו נעשה את זה בסדר שבו רשמנו אותם, כלומר 1, ולאחריו 0, ולבסוף 3. מה? What? What? אלה הערכים עצמיים, שם אותם באלכסון של המטריצה, והמטריצה P, העמודות שלה, זה הוקטורים שבחרנו. אז הוקטור שבחרנו לאחת היה 1, 0, 0, למה לא? לא מתלוננים. מינוס 2, 1, 0, ושל החבר הזה, כן, 4, 7, 3. מכאן אפשר לחשב את פי מינוס 1. שוב, באחר מהשתות שמצאנו, אנחנו נעזר במטריקס קלקולטור ונקבל את המטריצה הבאה. הוא גם אמור לדעת ללחסן, אני לא רוצה ללחלך עליו סתם, אז הוא לא יודע. שנייה, בואו נשתף את אנשי הזום גם שיראו מה אנחנו עושים. זה אותו כל אליקס כמו געני עגל. אז מטריקס, איפה הקלקולטור? יש לו דיאגונל, כן, הוא יודע. אבל בואו נעשה רק את ההופכית. אז היה שם 1, 0, 0. מינוס 2, 1, 0, ו-4, 7, 3, נכון? עושה לי אינברס. 1, 2, מינוס 6, אוקיי. אני סומך עליו שהוא צודק. אחד, שתיים, מינוס 6, 0, כמובן לא 0. 1, מינוס 7 שלישים. ואפס אפס מזיפור שליש. זו פי מינוס אחת, ושוב אנו יודעים ש... לדעת, אתה יכול להחזיר לאליקס? כן, כן. רק שנייה, פשוט העתקתי מפה את אליקס, זה לא הפסדתי משהו חשוב. אז העתקתי המטריצה לכאן. זה תהליך הלחסון. למרות שאפשר להתווכח ולהגיד שפחת המינוח, כבר פה עשיתי לחסון, כן? מינוס אחד, זה הליך פה פועל יוצא, כן? צריך אותו אבל, זה לא הלחסון עצמו. אני יכול לראות את זה שאני רוצה, שוב, חוץ מאפס. שלב וקטור של אפס. הדרישה של וקטור עצמי הייתה שיהיה שונה מאפס. כי A כפול 0 תמיד שווה 0, כאילו תמיד 0 ערך עצמי, אנחנו לא רוצים ש-0 תמיד יהיה ערך עצמי. שאלות נוספות על מה שעשינו עד לכאן, חברים. D זה הערכים עצמיים באלכסון, כלומר 1, 0, 3 באלכסון, כל השאר אפסים. P זה הוקטורים בעמודות. אז הוקטור הראשון היה 1, 0, 0, עמודה 1, 0, 0 וכן הלאה. עוד שאלות מהכיתה? שום, אז הוא רוצה לשאול משהו? כמו שאני ארשום את הסיבה שבגינה עשינו את זה, A בחזקת אלף, כפי שהסברנו זה P בחזקת D בחזקת אלף, שזה ו-P מינוס 1, שזה מפורשות המטריצה P, כפול המטריצה D בחזקת אלף, שהמטריצה D בפועל, אנחנו מעלים את האיברים בחזקה 1 בחזקת 1000 0 בחזקת 1000 אלה נחמדים 3, מי שבחרה 3 יודעת שיש שמה לא מספר שאפשר לרשום יפה ואנחנו מכפילים בפי מינוס 1
ולכפול מטריצות אנחנו יודעים, שוב, אין מה לרשום עכשיו את המספר 3 בחזקת 1000 מפורש, זה מספר יחסית גדול, אבל כן אפשר לשחק בו טיפה חוקי חזקות שטויות כאלה כדי לרשום מטריצה אחת. אם למשל הייתי בוחר אחד בתוך המספר הזה, היה עכשיו ממש את התשובה מפורשת אפילו בלי המעריך יותר. אבל שימו לב, התהליך שעשינו, חשבו כמה זמן הוא לקח, כמה זמן הוא לקח, כמה רימינו ונעזרנו במחשב, וכמה היה לו גם מצד שני לחשב את A בחזקת 1000. מה זה? שוב, הדיון הוא יחסי. מה ייקח יותר זמן? כן? בסדר? מה זה? שוב, גם לא כזה באמת. אמרנו, בפועל צריך לעשות כנראה, אם אני חושב על זה ברצינות, אני יכול להגיע תוך 9 פעולות ל-A בחזקת 512, נכון? או 8 אם חושבים על זה, ואז להכפיל אותו 256, להכפיל אותו ב-128, בסך הכל זה 11 פעולות, כן? של כפל מטריצות, כל אחת לוקחת זמן. האם זה יותר קצר מלחסון? כי אמרנו, בפועל אנחנו לא באמת מכפיל A בעצמה, ואז עוד פעם בעצמה. אם כבר יש לך A בריבוע, זה A בריבוע כפל ריבוע, פתאום זה A ברביעית כבר. כל ברביעית זה שמינית, 16, 32. כן, אני חוסך זמן כך. זמן, אני הופך את הזמן ריצה ממעריכי ללוגריתם. זהו, זה סדר גודל של לוג על בסיס 2. כמובן שבדיוק זה לא יהיה, הרי לוג 1000 הוא לא מספר שלם. אני 512, שוב, אם אנחנו עושים את הפעולות, בואו שנייה נעשה את זה בראש. 8 פעולות ל-512, עוד אחת ל-256, עוד אחת ל-128, שם אנחנו כבר עומדים על... צריך לי הראש. לא. כן, אז לא, אז 896, אז עוד 64, זה כבר 960, זה כבר 11 פעולות. עוד 32 זה 992 זה 12, עוד 16, והוא היה צריך עוד 8. צריך 13 פעולות, או 12 או 13 הלכתי לימוד. אבל לא 1000 ולא 999, אלא משהו הרבה יותר קטן. האם יותר מהר להכפיל 12 מטריצות זו בזו, או לעשות מה שעשינו כאן, עניין של, זה עדיין סימן שאלה. אין ספק שאם היה פה מיליון, ואז את מגדיל את, את העסק בפי כמה וכמה, היה עדיף לעשות כך. אבל שוב, הקטע האמיתי, הרי בפרט דבר, אם אני נזר מחשבון, בסופו של יום, אם אני נשאר עם השלטות בחזקת 1000, ואז שאני יחסית, כן? הקטע הוא שאם ה-N הוא כללי, באמת אומר לכם, טוב, תרשמו נוסחה כללית ל-A בחזקת N, שזאת היא A. עכשיו נתחיל לעשות לאינדוקציה או שטויות כאלה, מה אמרת שאני כל N? אבל לא, טענה של לכל N, אינדוקציה זה מה שאנחנו מכירים, נכון? אם אנחנו... רושמים את זה ככה, אז במקום 1000 הייתי רושם N, וסבבה, קופץ על מטריצות בסוף, יש פה לכפול בפי ופי מינוס 1, ואני מקבל נוסחה מפורשת. כשזה כללי, כשזה N כללי, זה מתי שזה יעיל, ושוב, זה לא באמת שפיתחו את כל התיאוריה של יחסון כדי להעלות מטריצה בחזקה, זה משהו מאוד שימושי. אנחנו בקורס שלנו לא עושים הרבה, שעתיים בשבוע, שזה בעצם שעה וחצי, בעצם שבחוק אנחנו מאחרים ומתקדמים, וכל השאר זה לעבה באמצע, נכון? אז זה פה באמת כזה הרבה. אבל זה פעולה חשובה מתמטית, אני לא רוצה להבטיח דברים, לא יודע מה קורה בשאר הקורס התואר שלכם, אתם עושים כל מיני קורסים בתואר, נכון? לא רק מתמטיקה, זה משהו חשוב נקודה. אני רוצה ממש לעשות דוגמה נוספת, קצת יותר מילולית, כזה פיקנטי, לראות שזה יכול להיות מעניין, ושמתי לה גם שנה שעברה במבחן דוגמה אחת כזו, כאילו היה שני מועדים, אחד סעדי כזה, אז אחד סעדי משהו אחר. נקרא את המבחן, דבר המבחן, אמרתי לכם בבבר, אומרת, שוב, הוא יהיה קהל, תדאגו. אבל שווה להכיר שזה משהו שאנחנו צועדים להקראתו. כדי שאני אעשה דוגמה נוספת, שאלות מהזום על מה שעשינו כאן? שהוא רוצה לשאול משהו? כן, אלעד, זו ככה אני מציג את זה תשובה סופית, או שאני צריך להכפיל את המטריצות? את השלוש מטריצות, את השלוש מטריצות האלה. אז אני אגיד לך, ראוי ונכון להכפיל? כן, מי שלא הכפיל, בוא נגיד שזה לא מעקב. אם זה מספר יפה יותר משלוש בחזקת 1000, אם הרשום פה אחד, אז תכפילו, כן, גם מספר פורשות, עד הסוף, תרשמו. פה באנו להדגים את העיקרון, התשובה, השורה התחתונה, פחות קריטית. סגור, תודה. אני ממליץ בחום. כן. כן, שלום הכיתה. כן, יש לו רכיב אחד הוא אחד והשאר אפסים. לא, אמרנו תחילת הסמסטר, אמרנו תחילת ה... קודם כל, בסדר? נדבו?
דבר שני, אמרנו מפורשות, קורס, לא יודע מה מקורסים אחרים, פה אני אומר את זה מפורשות, כל קורס שאני מרצה ומתרגל אני אומר את זה, קורס בנוי משתי חתיכות, הרצאה ותרגול, שתיהן ביחד לעבור את הקורס, רוב הדברים נאמרים כאן ואז עם הסברים, ואז פותרים תרגילים יותר קשים בתרגול, אבל זה לא תמיד כך, בסדר? עוד שאלות מהכיתה? תמיד הדברים, זה מה שטוב. כי מטריצה סתם זה, אמרנו הרבה פעולות. אז לא תמיד אפשר לעשות דברים. אבל אפשר לעשות, שוב, מבחינת האלגוריתם של הכפל מטריצות עצמו, לא דיברנו על זה הרבה פה, לתת דרכים אחרות לעשות כפל מטריצות. נגיד, לומד מתמטיקאים, אני אומר לכם מדי פעם, או מדעי המחשב, לומדים יותר. אז יש שיטות נוספות להכפיל מטריצות, יש כזה, מה שנקרא כפל עמודה עמודה, כפל שורה שורה, שאולי הן טיפה יותר מהירות, אבל עדיין זה לוקח זמן, אין איך לסבן את זה. הדוגמה הנוספת שאני רוצה לעשות זה הדוגמה הבאה. בואו נמציא סיפור שיהיה משעשע אבל לא מאוד. אז מה עשיתי להם? עשיתי להם שעה שעברה משהו עם שווארמה, משהו עם שיעור באנגלית. אז בואו נחשוב על הסיטואציה הבאה, בסדר? בכיתה יש מי מספר עגול, אני חושב שמסך את זה נכון, בסדר? אם לא אז אני אתחרט ואני אעשה משהו אחר. יש לו יוצא שכרי בפסדי, בכיתה יש 100 סטודנטים, במצב הידע הנוכחי שלהם, בסדר? לא, נקוזה ריקה. לאחר התואר, בהינתן מצב הידע הנוכחי שלהם, רגע, 20 מהם ילכו לעשות ארגזים באייטקס, והשאר להיות אחמשים במקדונלדס הכשר, סניף ביג אילת, בסדר? בלי מע"מ, מה? בלי מע"מ, אם הייתי יכול לגור שם, למה לא? אני, שנה שלמה היה זום, תראו לכם, מאמצע מרץ 2020 עד מרץ 2021, אני כאילו אלף פעם רציתי לעבור לכל מקום שבו, אתם יודעים, עוברים לקריית שמונה, אין מס הכנסה, שטויות כאלה, זה יישוב עימות, קו תפר, שטויות כאלה. לא, כל מיני דברים, אתם לא, כאילו, אתם עוד לא יודעת, כנראה רובכם עוד לא בגיל שיש לכם תלוש עם משכורת סבירה, והמדינה לוקחת חצי, בסדר? וכאילו, אבא שלי הוא מנכ"ל וזה משהו וזה, הוא מעסיק הרבה, יחסית הרבה אנשים, יש אנשים שבמודע בוחרים לגור, נגיד, בסדרות או משהו כזה, למרות שעבודה באזור צריפין, כן, אני עושה כל יום שעה פלוס הלוך הזו, בסוף אני אסיים את החודש עם עוד כמה אלפים נטו, שיש לך ילדים להכיל וזה, זה לא מובן מאליו. מה זה? אבל בכל מקרה אני מכריח אותם לעשות את זה. לא, אלון, יש לי עבודה, אני הולך, ביי. בכל אופן, היה שנה שלמה, אמרתי לאשתי כל הזמן, בוא נעבור, וזה, נצל את הזמן הזה. לך ידעי מתי מצאו תרופה, אבל היא עובדת, היא עבדה פיזית באיזה מקום, אז לא יכול להיות. שרנו בראשון. בכל אופן, שיעור חזק. כולם חזקים לנו. בלינארית, משפר את המצב. לא, אז לא, אני צריך את זה אחר. בסדר, אחרי השיעור בלינארית, אני מקווה שאני עושה מספרים נכונים, אבל לא סתם מרבדי אושתיות. אחרי השיעור בלינארית, 80%. מהסטודנטים, מצבם של 80% מהסטודנטים משתפר, מהסטודנטים ש... לא, לא, שילכו, כן, לדוד, לרונלד, מה שנקרא, מקדונלדס, משתפר, נעשה 80, כן, מגזים קצת, 70, זה משהו ריאלי, 70% מים, 70% משתפרים, משתפר, והם עוברים להייטקס,
השאר כאילו נשארים במקום. לעומת זאת, יש כ-30% מהסטודנטים שאמורים ללכת לאייטקס, רק מתבלבלים מהשיעור, תמיד הרשת תיבות וכזה, ועוברים למקדונלדס. מה אני צריך את זה? נפרק את הלהקה, נחזור לנתניה וכן הלאה. מקדונלדס, עכשיו נקרא. תרשמו בקרה, תחשבו על זה, שאלה קומבינטורית מה שנקרא. כמה דרכים משתנות אפשר לסדר את היותר מנה מקדונלדס במילה, בסדר? ואלה דבר על כולם כנראה. אז בואו ננסח את, קודם כל את הבעיה הבאה. נתחיל מהבעיה הפשוטה הבאה. אחרי שיעור אחד, בסדר? כמה סטודנטים מיועדים לקצונה, להייטקס, וכמה לקצונה במקדונלדס. בואו נראה. לאט לאט. בדיוק. יש... לא, יש לנו 20 עכשיו שהולכים לאייטקס. עכשיו, כמה הולכים לאייטקס אחרי שיעור אחד? מיועדים, הולכים, או שתיפר? 80% מתוך ה-20, 70% מתוך ה-20, נכון? אז... כמה הולכים לאייטקס? רגע, רגע, לאט לאט. אז 70% 70% מהסטודנטים של מקדונלדס, כלומר 0.7 כפול 80, כמה זה? 56. בנוסף, יש עוד 70%, כי... אבל נעשה פה מספר, כמו נעשה 40, כדי שם מספרים מסתחרים, לא משנה. יש עוד 60% מאלו שמראש, מאלו שלפני השיעור היו מיועדים לאייטקס, כי מתוך ה-20 האלה, 40% עכשיו עוברים למקדונלדס, כן? כלומר, 0.6, למה עשיתי כפול כזה? זה כפול של בני אדם? ו-0.6 כפול 20, שזה אכן 12. סך הכל, זה ועוד זה, זה כפול זה ועוד זה כפול זה, וסך הכל אחרי איטרציה אחת, אחרי שיעור אחד, יש 68 סטודנטים. באופן דומה ומשלים, יש כמה סטודנטים עכשיו הולכים למקדונלדס, יש 0.3 180, עדיין השיעור לא הועיל להם והם נשארו, פשוט, אני רוצה שנראה את זה, לכן אמרתי משלים, ועוד 0.6 מאלה שהיו מלכתחילה, לא סליחה, 0.4 0.4, נכון, מאלה שהיו באייטקס והמקדונלדס בלבל אותם, והשיעור בלבל אותם. אז פה באמת יש 0.3 כפול זה, זה 24, ועוד 8 זה 32. כמובן שאפשר היה לעשות משלים, אם יש 68 באייטקס כל השאר מקדונלדס מתוך המאה, אבל לטובת השאלה הבאה, בואו נשים לב שאפשר לרשום זאת, שאפשר לתאר את השינוי אז כעת, כאילו משהו אחר עכשיו, בשלב הבא, כעת נשים לב ששעת הרי שוב מספר הסטודנטים באמצעות כפל מטריצות, הנה סתם, באופן הבא, נסמן, כן, נסתכל על מספרי הסטודנטים בהייטקס ובבורגרס כעל וקטור, ונקבל את השינוי הבא. יש לי את המטריצה הבאה, זו מטריצה, האיברים שלה הם 3, 3, 2, 2, 0.7, 0.6,
0.3 ו-0.4, את המטריצה הזאת טיפה אני ארווח, שאני אומר שזה בא אלא זה 70, לא זה, עבודה 7, אני מכפיל את זה בוקטור של 80 ו-20 שהיה לי, ואיך עובד כפל ומטריצה? שורה כפול עמודה, 0.7 כפול 80 ועוד 0.6 כפול 20 ו-0.3 כפול 80, 0.4 כפול 20 מקבל בעצם את מה שרשמנו פה, את 68 ואת 32. מה זה? לא, סליחה, הפוך, הפוך. נכון? אני מסתכל בוקטור, בסדר? אני מסמל בוקטור את מספר הסטודנטים. יש שני מספרים. כמה יש במקדונלדס, כמה יש באייטקס. נכון? אז אני מסמל ברכיב הראשון את המקדונלדס, וברכיב השני את האייטק, כמובן שאפשר לעשות את זה הפוך. בסדר? עכשיו, מה כפל המטריצה שלי בעצם מתאר פה? אולי שווה שזה יהיה בשורה הפוכה שהסדר יישמר, כי הפכתי פה את הסדר, זה מה שאמרתי, ואני משנה את זה. כי אני רוצה שהרכיב הראשון יתאר את מה שהוא תיאר גם בווקטור הזה. פה זה מתאר את המקדונלדס, ואני יודע שהמקדונלדס הם עכשיו 32, נכון? 0.3 כפול ה-80 ו-0.4 כפול ה-20. מה זה? שוב, אנחנו מתחילים, אני... המספרים שחישבנו פה, נכון? האחוזים שלנו, בשאלה. שוב, במשוואות שרשמנו כאן, יש כאן שתי משוואות. אלה המשוואות שקיבלנו על המספרים, לא להתרגש, של המקדונלדס והאייטקס אחרי תהליך אחד. בואו נשמע את זה מפורשות. לא ממהר, נעשה את זה עם קו כזה גורר. יש לי פה מערכת של שתי משוואות. נעשה את זה עם וקטור אחד, יש לי וקטור אחד. זו משוואה אחת, איך השתנה מספר הסטודנטים בהייטקס, ונעשה את זה הפוך אז. וזו משוואה שנייה, איך השתנה מספר הסטודנטים במקדונלדס. אנחנו יודעים לרשום עוד, לא רוצה להבטיח דברים, אבל מהרצאה 4, נכון? משהו כזה? אולי 5? נראה לי 4? 3 כבר? מה זה? כן, כן, אז אני אומר, ה-80 כשאני מכפיל אותו ב-0.3 כפול ואת 20 ב-0.4 אני מקבל 32, נכון? ו... 80 אני אכלו ל-0.7 ואת 20 ב-0.6 אני מקבל 68. שתי המשוואות שרשמנו פה וכולנו הסכמנו עליהם, אני מקווה, זאת וזאת, כמו כל מערכת של שתי משוואות, אני יכול לתאר באמצעות כפל מטריצות. באופן הבא. לא, למה? 62. זה כאילו 24 וזה עוד 8. אז שוב אני אומר עוד פעם, מה קרה פה? את שתי המשוואות האלו, ששוב, הם נבואו באופן אורגני, כולם הסכמנו עליהם מהנתונים בשאלה, אפשר, כמו לא מעט פעמים בקורס שלנו, לתאר באמצעות כפל מטריצה. אנחנו עושים את זה באופן הבא. אז אפשר לתאר בעצם את ההשפעה של שיעור בליניארית על מספרי הסטודנטים של הייטקס והמקדונלדס באמצעות כפל מטריצה. ולכן אני יכול עכשיו לשאול את השאלה הבאה, איך יושתנו המספרים אחרי 1,000 שיעורים בליניארית, ואם כבר אז כבר, איך ישתנו השיעורים, איך ישתנו המספרים אחרי N, כמספר כללי, שיעורים בליניארית. אז כעת נוכל לשאול את השאלה הבאה, מה יהיו מספרי הסטודנטים אחרי N שיעורים בליניארית, כמובן כתלות ב-N, הרי כל מספר שיעור וכמה שיוצא אחריו. לפי מה שהסברנו, ההשפעה של כל שיעור על מספרי הסטודנטים שקולה לכפל של מספר הסטודנטים במטריצה הזאת. של וקטור מספרי הסטודנטים במטריצה שרשמנו.
כלומר, אחרי אין שיעורים, מספרי הסטודנטים יהיו המטריצה הזאת בחזקת N כפול 80 בחזקת 20. אחרי שני שיעורים זה להכפיל פעמיים המטריצה, אחרי שלושה שיעורים זה להכפיל שלוש פעמים, ועל זו הדרך. אחרי N שיעורים זה להכפיל N פעמים. ואיך אני אחשב מטריצה בחזקת N? מה אני אעשה? אין לך סן. שימו לב, אני חייב פה אין כלי, אני רוצים לעשות להכפיל המטריצה הזאת אחת בשנייה, כמה פעמים לראות לאן זה מגיע, אולי זה גם יעזור, אבל איך נכיח שזה אכן מה שקורה? אמרנו, בשביל המקרה של אין כללי, אנחנו כנראה נאלצים בלית ברירה בעל כורחנו, ללחסן את המטריצה לטובת החישוב, כדי לחשב את המטריצה הזו, בואו נקרא ל-A שאלה מי להתייחס, בחזקת N כללי, נשתמש בלחסון, ננסה ללחסן אותה שוב, שום דבר איננו ערובה לכך ש... לכך שהמטריצה היא אכן לחסינה, אבל עצם העובדה שאני בחר את המספרים, אני מקווה שתאפשר לי לאשכרה ללחסן אותה. אז בואו נתחיל מלמצוא את הערכים העצמיים, משווה ל-0 את הדטרמיננטה של למדה I פחות זה, נכון? שזה הדטרמיננטה של... לא, לא, צריך מטריצה קודם. למדה פחות 0.3, מינוס 0.4, מינוס 0.7, למדה פחות 0.6. אני אישית לא אוהב מספרים עשרוניים, יש שם שברים אתם רוצים, נשמע לי יותר ריאלי וכל אחד שבא לו. בכל מקרה לחשב את דטרמיננטה של מטריצה 2 על 2 אנחנו יודעים. 0.3, למה סליחה זה? 0.6 ומינוס, מינוס 0.4, מינוס 0.7. יש כאן למדה בריבוע, מינוס בסך הכל 0.9 למדה, נכון? לא להתרגש. מההתחלה, מה? כפול הוקטור. 0.3 כפול 0.6 זה 0.18. מינוס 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 זה מינוס, זה 0.28. נכון? אז בסך הכל יש לנו כאן למדה בריבוע מינוס 0.9 למדה מינוס 0.1. שוב, אפשר לשאול עשירית וזה, אנחנו משווים את זה ל-0, מי שלא אוהב שברים יכול להכפיל ב-10 כדי לפתור. זמננו הקצוב, בואו נרשום ישר מה יוצא. אם אינני משקר, יש כאן למדה פחות 1 כפול למדה ועוד 0.1. כלומר, הערכים העצמיים הם 1 ומינוס 0.1. יש שני ערכים עצמיים שונים. מטריצה מגודל 2. ולכן המטריצה היא באמת לחסינה. המטריצה היא אכן לחסינה. אפשר להתקדם ולמצוא את הפקטורים העצמיים של כל אחד מהם. בוכים. שאלות שאפשר לא. שוב, אנחנו יודעים לכפול מטריצות בלי זה. שאלה אם זה היה אפשרי בזמן סביר. לא, אפשר לעשות איזושהי נוסחה כללית, כמו שאמרנו. זה לא חסר תוחלת עד כדי כך. שאלות שאתם נשאלים, אתם תהיה פתירות בזמן סביר. בכל קורס. כן? בכל קורס שהוא, לא רק מתמטיקה. אי אפשר לשאול במבחן שאלה לא פתירה, נכון? אני מקווה, אני לא... נכון? כן. לא. התנאי הוא ש... לא. כן. הריבוי הגומת שווה לריבוי אלגברי. ואנחנו אמרנו, גם הם השתמשו בזה, וגם, פורשות, זה היה בהרצאה הקודמת, אם למטריצה יש ערכים שונים, אז היא לחסינה. זה לא חייב להיות הפוך. אמרנו, אנחנו צריכים גם לדבר היום, ויש לנו כפניי גם לעשות את זה, על מה קורה כשיש ערך עצמי עם ריבוי גיאומטרי יותר מאחד, הוא חוזר על עצמו.
אבל יהיה ראשוני ובוודאות לחסין. בואו נמצא את הוקטורים העצמיים. שוב, כל אחד שזה בדרך שהוא אוהב. מטריצה A כפול הוקטור V שווה לערך העצמי למדה כפול V. כלומר, מה צריך את שמין? המטריצה... זאת, ושוב בא לכם עשיריות אז זה סבבה, כפול הוקטור xy, ככה נקרא לו בכללי, שווה ללמדה כפול הוקטור xy, כלומר, ואני אעשה פה שני שלבים, בואו נכפיל, וגם נרשום נראה לי שברים יותר קל להסתכל עליהם מאשר על מספרים עשרונים, לפחות זו דעתי, זו דעתי ודעתי התקבלה, זה שלנו. שלוש עשיריות x ועוד ארבע עשיריות y שווה למדה x, ושבע עשיריות x ועוד שש עשיריות y שווה למדה y, בלי גם, וניצח אבל אני קורא איזה כסף, אתם שומעים איזה כסף, זה ההבדל בינינו. הבדיקה שלי לא ארוכה מדי, בואו נעשה את זה, עבור למדה שווה אחת, אנחנו מקבלים את המערכת הבאה, אחרי העברת אגפים, לא משנה איך עושים את זה, בהנחה שרשמתי הכל נכון, מה אני מקבל? x שווה שני y? משהו פה לא מסדר לי, נכון? כאילו הפתרון הוא 0 משום מה, אני מפסס משהו. ברור שאני מפסס, זה עשירית, זה 1, זה לא עשירית, איך מגיע אני? מקבלים מספר לא יפה, אבל זה מה יש בחיים. מקבלים ש... לא משנה איזה משוואה, אנחנו יודעים שפורק כזה, זאת אומרת אותו דבר, כי יש אינסוף פתרונות, נקבל שהם 4 עשיריות y שווה 7 עשיריות x, ולכן 4 y שווה 7 x, אז אפשר לבחור וקטור, כלומר הוקטורים הם מהצורה, זהו, הוקטורים הם מהצורה, לא נעים, לא נורא, 4 שביעיות y, זה מה שכאילו שווה x ו-y, שום מפורשות, ולכן x שווה 4 שביעיות y, אבל בפועל אני בוחר את הוקטור איך שבא לי, נכון? אז נבחר את y להיות 7 או משהו, ואז המספרים יהיו שלמים. נבחר למשל 4.7 עבור למדה שווה עשירית החשבון יהיה דומה, מינוס עשירית, סליחה, יהיה לי מינוס עשירית פה ומינוס עשירית כאן, זה דווקא וקטור יפה יותר. כאן מקבלים ש-x פשוט שווה מינוס y אחרי העברת אגפים, נגיד המשוואה הראשונה הופכת ל-4 עשיריות y שווה מינוס 4 עשיריות x, ולכן y שווה מינוס x, כלומר הוקטורים הם מהצורה, נבריאות לחיים טובים, מינוס x פסיק x. נבחר למשל 1 מינוס 1 או מינוס 1 1, לא משנה. מצאנו אחרי הנציבים, מצאנו וקטור עצמי, ולכן d שלנו מטריצה אלכסונית עם הערכים באלכסון, בואו נשמע אותם בסדר שבו מצאנו אותם, כלומר 1, 0, 0 ומינוס עשירית, והמטריצה P בעמודות שלה אנחנו שמים את הוקטורים שבחרנו, 4, 7 ו-1, מינוס 1. מכאן אפשר למצוא את P מינוס 1, אני רוצה לעשות את זה לא בעצמי, כי במטריצה 2 ו-2 אנחנו יודעים שזה די קצר, מי שמעתיק תקפו כמה שניות ואז נסתכל ביחד על ההופכית, או שתספרו לנו מי שיכול לחשב שנייה
מה ההופכית הזאת? אני גם יכול לעשות את זה בראש. עשו עם 11. לא כיף שיש 11 בעצם. מה זה פי מינוס אחד? מה זה? לא, זה לא משנה, אני יכול לקרוא את x להיות מינוס אחד כאילו. נכון מספרי שלי, אין גם? פי מינוס אחד שווה... בואו נלך למחשבו, לא צריך לשתף את אנשי הזום בשביל שזה. מה הייתה המטריצה? 4, 7, ובחרנו 1 מינוס 1 או 1 מינוס 1. כן, משהו בחצר, אז פי מינוס אחת, זו המטריצה הבאה, 1 חלקי 11. תכלס בוא נשים את ה-11 הזה בחוץ שנייה, בתור כאילו סקלר, ואז יש פחות לכתוב, יש כאן 1-1, ו-7 מינוס 4. לכן, אחרי אין שיעורים, מספר הסטודנטים הוא באופן הבא, שהוא המטריצה, קראנו לה A, בערך חזקת N כפול הוקטור ההתחלתי של הסטודנטס, שהיה 80 ו-20. שוב, A בחזקת N זה P, D בחזקת N, P מינוס 1, זה מה שאפשר לי לרשום על איקסון, ואת זה אני יכול לרשום בתור המטריצה P, כפול המטריצה D בחזקת N, אבל שוב, מה זה D בחזקת N? זה לה... בדיוק, לא כל אחד מברע לחסון בחזקה המתאימה, מה זה? כשאין שואף לאינסוף זה אפס, אבל לא השכנו אותו. ושוב, כל זה כפול הוקטור 80-20, כן, נשים פה נקודות של כפל, מטריצה, כפול מטריצה, כפול מטריצה שבה נוח לשים סקלר בחוץ, כפול 80-20, לכפול מטריצות אנחנו יודעים, בואו כאן כן נגיע לתשובה הסופית, גם אם זה קצר יותר 2-2, וגם כדי שרצינו פה תשובה סופית, אז אני יכול להכפיל באיזה סדר שבא, היא לא להחליף את הסדר, אבל כן דיברנו על יכולת לבחור את סדר הפעולות, אז המטריצות זו כפול זו, נותנות לי את המטריצה הבאה, אולי שנייה נעשה עוד שלב, שבו אני רושם אחד במקום זה, ואחד חלקי 10, לא, אז כאילו נעשה כבר את הסדר הזה בראש, אני אשום מינוס 1 בחזקת N, ו-4 כפול 1 ועוד 1 כפול 0 זה 4, 4 כפול 0 ועוד 1 כפול הדבר הזה זה הדבר הזה 7 כפול 1 מינוס 1 כפול 0 זה 7 ו7 כפול 0 מינוס 1 כפול זה זה מינוס של הדבר הזה שוב, לא זה 7 פחות, לא זה דברים במטריצה כפול 1 חלקי 11 גם את המכפלה הזו אני יכול לחשב 1 כפול 80 ועוד 1 כפול 20 זה 100 7 כפול 80, יואו פחות 4 כפול 20 זה 480 את ה-1 חלקי 1 רשוב אני יכול להניח בחוץ פחות 80 מטריצה
כפול וקטור, 4 כפול 100 ועוד 480 כפול השטות הזאת, אז יש לנו 400 פלאס 480 כפול המינוס 1 בחלקי 10 בחזקת n. שימו לב שכמובן בפועל המספרים לא שלמים, בפועל מה סטודנטים, אז צריך להגל, גם בהסתברות זה ככה. ו7 כפול 100 זה 700 מינוס 480 כפול ה-1 חלקי 10 בחזקת n שלי. אין משהו יותר טוב מזה מבחינת היכולת לרשום. אבל עכשיו, אם אני שואל אתכם כמה סטודנטים הולכים להייטקס אחרי מיליון שיעורים בליניארית, אז אפשר להציב n שווה מיליון ולראות מה מקבלים. שוב, מספר עצמו יצא לא שלם, אפשר להכי דיבה לנגל כלפי מעלה או כלפי מטה, אבל זה כבר עניין טכני, לא מה שחשוב לשאלה. עכשיו, מישהו פה העיר מקודם, בא אלינו בחדווה, חפש לריב. מי למד חדווה? אמרנו, אפי. ואפי זה כיפי. אנחנו... מה? אני לא מבין איך לא עליתם עד עכשיו, שבוע 11 או 12 לסמסטר. כן. שאלה מעניינת. באמת, כאילו, לא קיבוץ מה. מה קורה כשאין שואף לאינסוף? מה קורה אחרי, תיאורטית, אינסוף שיעורים בליניארית? לכאורה שיעור בליניארית משפר את המצב. אחרי האיטרציה הראשונה זה היה מאוד בולט. מ-80, מרק 20 שהולכים להייטקס, פתאום 68 הולכים. ואם היינו מנסים ידנית גם עוד שיעור בליניארית, המצב משתפר. שוב, רוב מי ש מקדונלדס, הוא רוב גדול, 70, רובה דמינקר, הופכים להייטקס, ורוב מי שהייטקס נשארים בהייטקס, 60%. הרוב זה רק גדל והולך. אז השאלה המתבקשת, זהו. האם יש איזושהי נקודת שוויון, equilibrium, מה שנקרא, או שאחרי מספיק שיעורים, בסוף כל הסטודנטס ילכו להייטקס. אז אנחנו רואים, לא, אפשר לשאול, אולי לא ולא, אולי הוא עושה גלים, אולי כאילו מגיע שעושים חד סטודנטים, ואז השיעורים רק מרעים את המצב, ואז שוב משפרים אותו. התשובה תמונה באיזו פעולה מתמטית מחדווה, לעשות גבול, כאשר אין שואף לאינסוף. נכון, אז שאלה שאפשר להוסיף ולשאול, אז זה כבר אקסטרה, זה פחות ליניארית, ואחד מבחנים שאני עושה את זה כבונוס, כן, כי זה לא פייר שזה יהיה פה, הכל בסדר אני רושם. כעת, אפשר לשאול את השאלה הבאה. בטווח הרחוק, כן? איך משפיעים שיעורי השיעורים, כן, שיעורי הליניארית על מספרי הסטודנטים. ושוב, אמרנו בריחוד, אמרנו זאת, אבל לא נושא לשאול, סתם תריכה לרשום, האם זה מגיע, בסוף הדבר, כולם עוברים להייטק, כי המצב משתפר עד שהם מגיעים לסוף, האם יש לי נקודת איזון, טוב, עד המספר הזה, אותו לא נעבור, ממנו לא נחרוג, האם, כמו שאומרים פה, זה אולי רכבת ערים כזאת, טיפה טוב יותר, טיפה פחות טוב, נסוס איזושהי נקודה, אז התשובה תמונה ובוא נחשב את הגבול, כאשר אין שואף לאינסוף. אז התשובה היא, הגבול של המספרים שקיבלנו, כאשר אין שואף לאינסוף. שוב, כשאין, הרי אין הוא מספר השיעורים בליניארית. להשיף סדרה כזאת לאינסוף, אנחנו יודעים, כמו שאמרו פה יפה, אז כאשר אין שואף לאינסוף, אני יודעים שהמינוס הסירית הזה שואף לאפס, ולכן ככל שהסטודנטים יש ככה עוד ועוד שיעורי ליניארית, מספרי הסטודנטים הולכים ומתקרבים ל... לאן זה שואף? זהו, זה לא מספר שלם עד הסוף שוב, אנחנו מקרבים, לא חייבים להגיע, אבל באמת החתיכה הזאת הולכת לאפס, בליפט זה, וגם החתיכה הזאת, כלומר באמת, הרכיב הראשון מתאר את ההמבורגרים, את התחתון מתאר את ההייטקס, אנחנו מתקרבים, הולכים מתקרבים לאיזושהי נקודה,
בהחלט יכול להיות, את זה לא בדקנו, יכול להיות שהסדרה היא לא מונוטונית, יכול להיות שאני מדי פעם במצב יותר טוב, ואז השיעור דווקא הופך את המצב לגרוע יותר, כן, יותר מדי לפעמים זה פחות מדי, וככה אני מתקרב כזה בגלים אל הסדרה שלי, יכול להיות שאני רק עולה, אין ספק, או יורד, אם זה מספרי ההמבורגרים, אבל יש, אנחנו הולכים מתקרבים לאנשהו, לאיזושהי נקודת שוויון, באמת בשאיפה לאינסוף אנחנו מקבלים את זה, כלומר אפשר עכשיו להגיד בפה מלא, לא יודע, רוצים מרתון לפני הבחינה, משהו כזה, גם אם המרתון יהיה אינסוף שעות, אני לא אוכל להבטיח לכם יותר מ-700 חלקי 11 סטודנטים, עשו לזה פחות מ-70, 60 ומשהו, שיגיעו ל-ITSS, מתנצל, זה אלה המספרים, בסדר? אז הנקודה הזאת זה כאילו, הנה, תראו שימוש במרכאות אמיתי ללחסון תוך כדי השימוש בהעלאה בחזקה גבוהה. עכשיו שוב, שמתי באחד מבחנים שנה שעברה, מין שאלה כזאת, אני אומר לך, זה היה משהו כמו, יש 30 סטודנטים בהקבצה א', 70 בהקבצה ב', ואז הם עולים ועודים, משהו מאוד דומה, בסדר? עשיתי גם משהו עם שווארמה, אם אני לא זוכר, היה לנו איזה, לא יודע, הקבוצה שנה שעברה, איזה קטע עם שווארמה הייתה, לא יודע מה היה סיפור שם, זה היה כאילו, כל מיני, כל ההצעה, נכון שווארמה, הולך שווארמה, היה שווארמה. לא, לא, גם שלי, לא רק שלהם, כי זה לא, לא שצפיתי מהצד, היה שם איזה דיבור על שווארמה, אז יש לי חנות למכר שווארמה, ויש לי מתחרים, ואני עושה קמפיין פרסום, ואז חלק עוברים אליי, אבל חלק קמפיין פרסום הוא פוגעני, אז עוברים למתחרה, ואז כאילו שוב, שאלה כזו קטנה, לא רק נצא 5 על 5. אפשר לעשות משהו מעניין יותר, כן? תחשבו, גם נורא את זה בעל פה, ואני אך מדבר על מזג אוויר, או סתם, סיטואציה אחרת, או במקרה שלנו, הייטקס, מקדונלדס, ולהמשיך באקדמיה, בסדר? מי שרוצה לעשות תואר שני, מוזמן בשמחה. הייתי אומר, 70%, כן, להייטקס, ו-20% להמבורגרים, ו-10% לאקדמיה, ואז כאילו המטריצה הייתה 3 על 3, כי בכל מצב יש לי 3 מצבים מתקדם אליהם, אבל הרעיון אותו רעיון, ללחסן את המטריצה ולשאול, טוב, באינסוף כמה אנשים ילכו לאקדמיה, ילכו להייטק, לאו דווקא 2 על 2, כי זה בזמן סביר עשינו משהו פה, כולל כל ההסברים ועל הלרד שאני מלרד גם עכשיו, אבל בהחלט אפשר לשאול את זה באופן גורף יותר. הפער בין זה לבין המציאות, שאנחנו לא יודעים בוודאות את ההסתברות שמשהו יתרחש, לפעמים כן, לפעמים יש לנו קירובים טובים, לפעמים פחות, אבל בהחלט זה שימוש לגיטימי, שוב, לא רק שאלה, אלא גם אחת המציאות עצמה, ללחסון מטריצות, זה לא השימוש המרכזי, להכפיל מטריצות זה מצאותו, כי אם אני מבקש ממחשב לעשות את זה, הוא יעשה את זה גם שהמספרים מאוד מאוד גדולים, את הכפל כאילו כוונתי הרגיל, לא, לא עם הלחסון, אבל מבחינתנו זה בהחלט משהו שעוזר. שאלות על מה שאמרתי פה, חברים. כן, יש פה כאילו 66, כמה, שאמרנו שאתה חלקי 11%, שבסופו של תהליך אינסופי, הגיעו לאייפקס ולאייפקס. מה זה? לא, זה חלק מהווקטור, פשוט, הכל כאילו חלקי 11, אני כוח לרשום אותו. מלכתחילה עוד שעכשיו... כן, ולכתחילה, עכשיו הייתה הופכית, אז לא שמתי בכל אחד מפתח אחד, זה פשוט נכתוב בחוץ, פחות לכתוב. מישהו מהזום רוצה לשאול שאלה? באמת. מישהו מהכיתה רוצה עוד שאלה? לא. מה שאני רוצה לעשות בדקות שנותרו, זה להתייחס לנקודה הזאת. אז פתחתי ואת זה אני אקיים. אז זו השאלה שנותרה לנו, בסדר? אז חוב שעלינו לשלם, אז נקודה אחרונה על לחסון וכו', ושבוע הבא, לא, מחר בהשלמה, נתחיל משהו אחר. מה עושים כשהמטריצה לחסינה, אנחנו יודעים שיש מספיק, ולערך עצמי יש, לא שי, אלא יש, ריבוי גיאומטרי גדול מאחד. אז אני אדבר לכאורה באופן כללי, אבל בפועל יותר מ3, כמו שאמרנו לפעם, כנראה שלא נשאר, זה סתם תרחה. אז במצב כזה, כן, נניח ריבוי M, בסדר? במצב כזה, אנחנו צריכים לבחור M וקטורים עצמיים של הערך העצמי כדי לשים אותם במטריצה P. אם במטריצה D יש לי M פעמים אותו ערך, צריך לו M וקטורים שלו ב-P שיתאימו לו. איך בוחרים אותם? אז לא כל דרך
לא כל בחירה של וקטורים היא טובה. הידע שלנו על לנסח את זה בדרכים טובות יותר מה שנושא עכשיו הוא כרגע חסר. דווקא הנושא האחרון של הקורס שנתחיל מחר ובשבועות שנותרו נקרא מרחבים וקטורים, דווקא הנושא הזה בדיעבד יוכל להסביר מה שאומרים פה במונחים פורמליים מסודרים, אבל הסדר של הקורס הוא שבא רק אחר כך, אז אני אומר את זה ככה ועם זה אנחנו נעקוב ודבר צריך לסמוך עליי וזהו. לא כל מה שבדקתם טובה, איזו בחירה טובה בוודאות? בחירה של בה בכל פעם משתנה חופשי אחד הוא אחד והשאר אפסי. וואט, כמו תמיד אנחנו צריכים לראות דוגמה כדי להסביר למה זה כך. לא, אותו גודל, אותו גודל, אבל יש גם פעם כמה עם ערך עצמי. בואו נסתכל על הדוגמה הבאה. בונן, למשל, בדוגמה הבאה. את ה-A, שוב, זה לנו קצר, אני לא רוצה עכשיו מההתחלה ועד הסוף, אבל 3-3 שיהיה מעניין. מטריצה הבאה, בואו נגיד מספר תמרבים, 7, 0, 0, 0, 7, 0, 0, 0, לא, נעשה ככה, 2 ו-2. טוב שזה בסדר. אז שוב, כאן יש שני ערכים עצמיים כי אלכסונית, סליחה, משולשית עליונה כמובן, הערכים העצמיים הם למדה שווה 2 ו-7, כאשר 7 הוא מריבוי אלגברי 2, הוא מופיע פעמיים. נמצא וקטורים עצמיים ונשתכנע שגם הריבוי הגיאומטרי שלו הוא 2, אז נרשם AV שווה למדה V, כלומר המטריצה כפול X, Y, Z. שווה לערך עצמי כפול X, Y, Z. כלומר, אני אשמע את זה כמשוואות, יו. שבע X שווה למדה X, שבע Y שווה למדה Y, ושני Z שווה למדה Z. נכון, נכון, סקיוזי. ושני Z שווה למדה Z. אז עבור למדה שווה 2, זה החלק הקל. אנחנו מקבלים 7x שווה 2x, 7x ועוד 2z שווה 2y, ו-2z שווה 2z, אז מהמשוואה הראשונה x שווה 0, z מה שבא לנו, מהשנייה נגיד מבודד מעביר אגפים, מקבל ש-5y שווה מינוס 2z, כלומר y שווה מינוס 2/5 z, והווה הם מהצורה 0 מינוס 2/5 וz, נבחר למשל 0 פסיק, בוא נעשה 5, אז מינוס 2 ו-5, סבבה. עד לפה רגיל, מה שעשינו מדברים פעם אחת וגם בפעם הקודמת, זה וקטור עצמי עם ריבוי אלגברי אחד ולכן גם גיאומטרי. חלק המעניין זה למדה שווה 7, בואו נרשום את זה. עבור למדה שווה 7 אנחנו מקבלים את העסק הזה. Z שווה 0. בשאר המשוואות אין שום דבר, 7x שווה 7x זה כל x שווה y זה כל y, x ו-y הם חופשיים,
לכן דרך אגב, הריבוי הגיאומטרי גם הוא 2, והמטריצה באמת לחסינה. רואים שמספר המשתנים החופשיים שווה להם כמה פעמים הערך העצמי מופיע לריבוי האלגברי. עכשיו, מה שאני באתי להמחיש על נקודה זו, כבר דיברנו פעם קודמת, איך אני בוחר עכשיו את הוקטורים העצמיים? כן, אז הוקטורים העצמיים הם מהצורה x ו-y, מה שבא לי. שוב, אנחנו צריכים לפרור שניים, ונעשה זאת בדרך שהזכרנו. משתנה חופשי אחד הוא אחד, והשני הוא אפס. לא, זה הוא אפס. מה שלא חופשי שיהיה מה שקורה לו, מסכן, הוא תלוי באחרים. השני אפס, כלומר, במקרה שלנו, מדובר על הוקטורים הבאים, 1, 0, 0 ו-0, 1, 0. תמיד, אם משתנה חופשי הוא 1 והשאר הוא 0, זה מה שאנחנו עושים, כי זה יעבוד. שוב, ניסוח פורמה של הדברים, עוד אין לנו את הידע המספיק, אני אומר לכם, תעשו ככה וככה אתם תעשו. סך הכל, וזה נראה לי נוכל לסיים אחרי שאתם מקום לשאלות, המטריצה D, והאלכסון שלה יש את האיברים, שוב, בחרו נגיד 22 ראשון, אז שיהיה 2 ראשון, זה מאוד לחשוב, אבל קוד הסדר ב-P מקביל, והמטריצה P, אז מה זה? בואו בחרנו את 0 מינוס 2, 5, וכאן את 1, 0, 0, ו-0, 1, 0. עכשיו, זו הדוגמה. איך אני בוחר וקטורים עצמיים כשיש לי יותר מאחד. זו הנקודה האחרונה ברמה הטכנית שהיינו צריכים ללבן. זה סוגר את הפינה על כל הדיון בווקטורים, ערכים עצמיים, דטרמיננטות וכן הלאה, וזה פעם יכול זה יצוץ בהמשך, אבל כנושא בפני עצמו, הוא יקדם כבר מחר על. יש למישהו מהזום שאלה על מה שעשינו היום לפני שסוגר את הזום? אוקיי, מן כאלו, אז שמורת שחתו לבריאים, כל שקשורה, נפגש זומית גם מחר. שאו וביי.